וידבר משה אל ראשי המטות לבני ישראל לאמור, זה הדבר אשר ציווה אדוני. איש כי ידור נדר לאדוני וישמע שבועה לאסור יסר על נפשו, לא יחל דברו ככל היוצא מפיו יעשה. ואישה כי תדור נדר וכולי. כל פרשת נדרים עד שני לא יחל דברו. כאן התורה מלמדת אותנו כמה הכוח של הדיבור. אנחנו נמצאים אמנם בעולם העשייה, אנחנו מתפעלים ממעשים, מדיבורים לא מתפעלים, ככה אומרים. אבל התורה אומרת לנו, תדע לך שהכוח של הדיבור זה כוח גדול. לא יחל דברו. הגמרא אומרת, אמירתו לגבוה כמסירתו לעדיות. כשאדם אומר על כבש או על בהמה, הרי זו עולה, הרי זה שלמים, אז זה חל. מה הוא סך הכל אמר, אבל הרי זה עולה. שלוש מילים. תדע לך, זה כאילו שאתה הלכת ועשית פה קניין משיכה. אם אתה היית מקנה את זה למישהו, או מישהו אחר היה מושך את זה, זה אין מה לעשות, זה נתפס, קדושה נתפסה פה. אמירתו לגבוה, כמסירתו לעדיות. אז ככה זה בכל דבר ודבר. זה חלות שעד עכשיו הבהמה הזאת היא הייתה חולין, ומעכשיו ואילך הבהמה הזאת היא הקדש. ומכאן בן אדם יקיש וילמד לכל דבר ודבר לא לחלל את הדיבור. הגמרא אומר, לא רק שלא לחלל את הדיבור במובן של, של דיבורים אסורים, זה פשוט, והגמרא אומרת במסכת שבת בדף למד ג' שאמר רב נחמן, מעוון ניבול פה, שמשמור, יש דברים קשים שהגמרא אומרת, בחורים שונאי ישראל מתים ויתומים ואלמנות צועקים ואינם נענים. הגמרא אומרת שמי שמנבד את פיו מעמיקים לו גיהינום, ככה אומרת הגמרא, ואף שומע ושותק. גם מי ששומע ושותק, זאת אומרת הוא חלילה לא אמר שום מילת גנאי, אבל עצם הדבר שהוא שמע ושתק, היה צריך למחות, היה צריך להגיד, הלו אדוני, תשמור על הפה שלך, לא מדברים דברים אסורים. שמע ושתק, צריך להיזהר, מעמיקים לו גיהינום, השם ישמור, זה דבר חמור מאוד. למה? בגלל שהאדם לוקח את הכוח, את כל מה שהקדוש ברוך הוא נתן, מה היתרון שיש לאדם מהבהמה? זה הדיבור. והכוח העליון הזה, האדם לוקח אותו ומשתמש בו לדברי גנאי, זה השם ישמור. וכמו שהבן איש חי אומר, היה איזה אדם אחד, איזה בדואי פשוט, לא יודע ממילו לשמאלו כלום, הלך פעם ביער ומצא איזה מציאה גדולה, מצא כלים, כלי זהב יקרים, מצא איזה כערה גדולה מזהב, מצא כל מיני כוסיות ששמים ככה, איזה שישיית כוסות לקפה, ספלי קפה, יפים מאוד. ומצא את המגשיות שלהם, הוא כל כך התלהב מזה, אמר, הספלי קפה האלה הקטנים התלהם עליהם, אמר, זה יהיה מתקן לאפרוחים שלי, האפרוחים לא יכולים לאכול מהכערה הגדולה, זה גבוה עליהם. אז זה יהיה להם בדיוק, אני אוכל לשים להם שם מים או זרעונים, והם יוכלו לאכול מזה. הכערה הגדולה, זה אני אשים לסוס או לחמור, אשים לו שם את האוכל, את הלחם הישן שלי, ולכל כלי יקר, הוא מצא לו איזה שימוש, זה לברווזים, זה לאפרוחים, זה לתוקים שלו, וככה, אמר ועשה, הגיע לבית שלו, שם את זה בתוך הלול של התרנגולים, והתרנגולים עולים על זה וקופצים ומלכלכים את זה, אמר שם איזה פקיד של המלך, ראה את הכל, אמר, בן אדם הזה משוגע לחלוטין, אמר לו, תגיד לי, אני רוצה לקנות ממך את הכלים האלו. אמר לו, לא, מה, איך, עד שאני מצאתי את זה, ממה האפרוחים שלי יאכלו? מסכנים, רחמנות עליהם. אמר לו, אל תדאג, אני אביא לך, כמה שיש לך פה כפול, אני אביא לך כלים. הלך, קנה לו כלים פשוטים, בכמה לירות, הביא לו ולקח את זה, ונתן לו איזו הזמנה לבוא לארמון של המלך עוד חודש. לקח אותם, צחצח אותם, מבריק אותם, שם אותם בארמון של המלך. אחרי 30 יום אותו בדואי מגיע, אומר לו, כן, מה רצית? אומר לו, בוא אני אראה לך. לקח אותו, הראה לו את הכלים האלו, במה משתמשים איתם, עם הספלי קפה האלה, זה המלך, כשמגיעים אליו כמה אורחים מכובדים, יושבים ושותים מזה. הקערה הזאת זה קערה שמגישים בפירות. אבל טיפש, אתה שמת את זה לאיזה אפרוחים ולברווזים שמלכלכים את זה. אתה יודע מה עושים עם הכלים האלו? הכלים האלה הם חשובים, הם יקרים מאוד. כך אומר רבי נשחי, בן אדם לוקח את הדיבור, הדיבור זה הכלי החשוב, זה הכלי היקר. והוא משתמש בו לדברים הפשוטים, משתמש בו ומלכלך אותו, ושם אותו בדברים הכי, השם ישמור, הכי דברים לא טובים. אתה יודע מה אתה עושה? אתה מבזה את חותמו של המלך, הקדוש ברוך הוא הרי תביע בך
נפש, חיה, רוח, ממלא לעל, כוח הדיבור. מה אתה זורק אותו על דברים פשוטים? תשים אותו בדברים מכובדים, תשמור עליו. והחידה אומר, לא יחל דברו, ככל היוצא מפיו יעשה. פירוש ידוע שאדם שמקדש את הדיבור שלו, אז הוא זוכר שככל היוצא מפיו יעשה. אם אדם מקדש את כוח הדיבור, אז הוא זוכר שהקדוש ברוך הוא מתחשב איתו, שומע לו. כתוב, שפתותיו, כחוט השני שפתותייך ומתברך נווה. אמרה כנסת ישראל לקדוש ברוך הוא, ריבונו של העולם, היום אין לנו לא חוט השני ואין לנו את השעיר לעזאזל. פעם היה את חוט השני. חוט השני זה היה לשון של זהורית. לשון של זהורית, היו תולים אותה בבית המקדש, היו לוקחים את השעיר לעזאזל, דוחפים את השעיר לעזאזל, הוא היה מתגלגל ומתפרק איברים איברים, ושם בבית המקדש הלשון, לשון של זהורית מצמר אדום היה מלבין, ואז היו אומרים יהיו חטאיכם כשנים כצמר ילבינו, והאנשים היו רואים, היו שמחים, רואים הנה הקדוש ברוך הוא סלח לנו על העוונות שלנו. אבל אומרת כנסת ישראל לקדוש ברוך הוא, ריבונו של העולם, פעם היה לנו את הלשון של זהורית, פעם היה לנו את השעיר לעזאזל, היום אין לנו לא לשון של זהורית ולא שעיר לעזאזל, מה נעשה? ואז הקדוש ברוך הוא אמר, כחוט השני שפתותייך ומתברך נווה. כחוט השני שפתותייך, אתם יודעים, השפתיים שלכם זה כמו החוט השני, ומתברך נווה, מה שהיו שולחים את השעיר לעזאזל, למדבר, הדיבור שלכם מתברך, זה גם לשון מדבר וגם לשון דיבור, הדיבור שלכם נווה. איך זה קשור אחד עם השני? אז אומר החידה, הגמרא מספרת על רבי חנינה בן דוסה, שהיו באים אליו אנשים, והוא היה יודע, לפי התפילה שלו הוא היה יודע, זה יחיה, זה ימות, זה יחיה. היו אומרים לו, איך אתה יודע? הוא אמר להם, אם שגורה תפילתו בפי, התפילה שגורה, אז אני יודע, זה ילך. אבל אם התפילה נתקעת לי, לא, זה לא הולך, אז אני יודע, תקוע פה משהו, התפילה לא עולה, התפילה נתקעת בתקרה וזהו, הבן אדם ימות. כחוט השני שפתותייך, כמו שהלשון של זהורית הייתה מבשרת להם אם קיבלו את התפילה שלהם, אם נסלחו להם העוונות או לא, כך גם בשפתיים, כך גם בדיבור, אז הוא יכול לדעת אם התפילה מקובלת או שהתפילה לא מקובלת. ככה זה. אבל אם האדם שומר על הפה, אדם מקדש את הדיבור שלו, אז התפילה מקובלת. דבר נוסף, כתוב שקטן, ילד קטן, מופלה סמוך לאיש, או קטנה, אז גם כן, מגיל 11 ויום אחד, אז הנדרים שלהם נדר. נדר שלו תופס. למה? מה זה שונה משאר המצוות? בשאר המצוות אנחנו יודעים, יש גיל מצוות. גיל מצוות זה 13 ויום אחד. מה פתאום כאן אנחנו אומרים שמגיל 11 ויום אחד כבר זהו, הנדרים שלו יחולו שנה קודם, שנתיים קודם, כבר פתאום יחולו הנדרים שלו חלים, מופלא, סמוך לאיש. כאן התורה מלמדת אותנו שכמו שאדם מוזהר וצריך לשמור על קדושת הדיבור שלו, אז כך גם צריך להיזהר וללמד את הילדים. לא יגיד טוב, כשהם יהיו גדולים, אז הם ישכילו ויבינו, ישמעו דרשות וילמדו מעצמם. לא, חנוך לנער על פי דרכו גם כי יזקין לו יסור ממנה. אתה צריך ללמד אותם, אתה צריך ללמד את הילדים שיש, הדיבור הוא כוח גדול מאוד וצריך לשמור על הדיבור. לא להשתמש בדיבור בדברים אסורים ולא לשקר. לא יגיד טוב, יש אנשים שאומרים, היום אי אפשר להסתדר עם אמת. חייב לשקר, אין מה לעשות. לא, נעגל פינות ונעשה את זה משולש או מרובע, לא יודע מה, אבל יש כללים מתי מותר לשנות ומתי אסור. וברוב הפעמים, אדם מורה יותר לעצמו. חותמו של הקדוש ברוך הוא אמת. צריך להיזהר מאוד, כי אדם שמרגיל את הלשון שלו לדבר ולעגל פינות, אז זה כבר נתפס לו ככה, זהו, הוא לא יכול להשתנות. הוא לא יכול לשנות מזה, הוא רגיל לשקר, זהו, הולך ככה. שם ישמור, צריך מאוד להיזהר. מוישה טורק סיפר, היה לי רב כשהייתי ילד, בגיל 12 בערך, היה לי רב שלימד אותנו כל חומש בראשית עם רש"י. הוא סיפר, הוא עוד זוכר את החזון איש, הוא מבוגר מאוד שיהיה בריא, גר בבני ברק. הוא סיפר שכשהוא למד,
הוא היה ילד בגן, האוזילר, זה סיפור כבר, אם הוא צריך להיות היום בגיל 100, אז זה סיפור שלפני 95 שנה. להערכתי בגיל 100 היום, אולי קצת פחות, בערך, התקרב. הוא סיפר שכשהוא היה בגן, אז אמא שלו שמה אותו אצל איזה גננת, זה לא היה גן ככה, גן מסודר, שיש פה הרבה, מספר מצומצם מאוד של ילדים. בני ברק, כשתבינו אז, בני ברק שלפני 90 שנה, מה כבר אתה... ככה הוא מספר, שהוא היה בגן והוא חזר פעם, חזר לבית, ואמא שלו שמעה שהוא אמר איזה מילה. אז היא מאוד הזדעזעה מהמילה הזאת שהוא אמר. אז היא מהר רצה לחזון איש, ואמרה לו שהיא שמעה איזה מילה שהוא אמר, והיא מסתפקת להעביר אותו גן או לא. היא אומרת, הרי לא ייתכן, הוא החוצה לא יוצא. בבית הוא לא שמע את המילה הזאת. איפה הוא יכול לשמוע עוד את המילה הזאת? ילד בגיל 5-6, לא יודע עם כמה. רק בגן. אז זאת אומרת שאם הוא שומע המילה כזאת בגן, אז צריך להוציא אותו מהגן. אז החזוני שאל אותה, איזה מילה? אז אמרה לו, הרב, אני לא יכולה להגיד את המילה. זו מילה לא יפה. אז הוא ביקש שיכתבו לו. אז הוא סיפר עוד מהדהד באוזניי ככה, הוא אמר לנו, החזוני שאמר, מה? הילד אמר, חטא מם וו רש, שיצא מהגן הזה מהר. אתם שומעים? על איזה מילה הוא אמר? שלא ימשיך, זה ניבול פה. זה במושגים של החזון איש, שהילד אמר, חטא מם וו רש, הוא לא רצה בכלל להגיד את המילה הזאת, שיצא מהר. איזה מילים אלה? זה מה שילד שומע? אתם שומעים? זה המושגים שלא יחל דברו, לא לחלל את הדיבור. לשמור על הקדושה של הדיבור, הדיבור הוא ערך עליון. סיפר מויש, הוא בעצמו סיפר, הרב, שהוא היה משגיח באיזו ישיבה מסוימת. הוא אומר, ופעם אחת, הוא היה איזה בחור שנעדר מהישיבה 3 ימים. אחרי 3 ימים, האדון חזר. לאיפה היית? אז אותו בחור סיפר לו שהוא ממש לא הרגיש טוב, 3 ימים הוא שכב חולה. באמת, באיזשהו דרך נודע לו לרב. שהבחור הזה הלך, קנה כרטיס לקולנוע, 3 ימים ישב לראות שם השם ישמור בר מינן. טוב, לא יודע מה, 3 ימים, יש שעות סגירה, שעות פתיחה, לא יודע מה, אבל מעשה שהיה כך היה. אז הוא אמר, ככה הוא מספר, שכשנודע לי הדבר, הוא אומר, זה מאוד כעסתי על זה. מה? קודם כל, המעשה לא יעשה. אתה לא מתבייש, אתה עולה... צריך לשמור על הקדושה שלך, ואתה, זה מה שיש לך ללכת ולעשות, לראות שטויות, זה א', ב', הוא אומר, הוסיף חטא על פשע, וזה לא יכלתי לסבול. אתה שיקרת במצח נחושה. אתה באת ואמרת, 3 ימים שכבת חולה. הוא אומר, אני כששמעתי את הדבר הזה, הוא לא שיקר. שמעתי את הדבר הזה, הוא אומר, היה ברור לי שאני הולך לישיבה ותופס אותו, עם שפכטלים, לא יודע, מקל שובר עליו, אבל זה לא ייתכן, אני לא אעבור לו על זה בשתיקה. הוא אומר, בדרך, הוא פגש איזה תלמיד חכם אחד שעוד קיבל תורה מרבי שמחה עם זוננפלד. אז הוא אמר, הייתי כל כך נסער ששאלתי אותו, אמרתי לו, אני חייב להתייעץ איתך. ככה וככה וככה. הוא אומר, ואני בדרך, מקל אחד לשבור עליו זה קצת. מה שאני אעשה לו, גם על השקר הזה וגם על ה... אז הוא אמר לו, לאט לך ידידי. אם הוא כזה מהר שחרר לך, שהוא היה חולה, רתוק למיטה 3 ימים, זאת אומרת שהוא בכלל לא מבין שיש איסור לשקר. זה... אין לו מודעות. זה כמו שאני אומר לך, שלום, מה נשמע? אז הוא אמר לך, הייתי 3 ימים במיטה. הוא לא רוצה להסתבך, אז הוא אמר לך, הייתי 3 ימים במיטה. זה עובר. הוא לא מבין את זה בכלל. הוא לא מבין על מה אתה תצעק עליו, אתה תשבור עליו 10 מקלות. זה לא... אתה לא תזיז אותו, אתה לא תחנך אותו. אתה צריך להסביר לו קודם כל, כמה רע בשקר, כמה קט שקרנים לא מקבלים פני שכינה, לא מקבלים, לא יעזור לך, התפילין שלך והשבת, אתה לא מקבל פני שכינה אם אתה שקרן עם פלומבה, אדוני תגיע למעלה, יגיד לך לא רוצים להסתכל עליך, כי חותמו של הקדוש ברוך הוא, זה אמת. אז הוא אמר לו, אז מה אני אעשה? אז הוא אמר לו, תשמע טוב, אתה תגיע עכשיו לישיבה, אל תדבר איתו מילה. אתה תגיד לו, אני חיפשתי איזה בחור ללמוד איתו שערי תשובה, רוצה ללמוד איתך שערי תשובה בשער ג', יש לו באות קע"ז, נראה לי, ואילך כמה אותיות שהשערי תשובה, רבנו יונה, מהגדולי הראשונים, מדבר שם על השקר, כמה גרוע, כמה מגונה מידת השקר. תלמד את זה איתו.
אל תגיד לו שום מילה שאתה יודע שהוא שיקר עליך. טוב, אמר ועשה, הגיע לישיבה, דיבר איתו יפה, כאילו לא היה כלום, כאילו לא יודע שהוא הלך, כאילו כלום. ולמד איתו את הרבנו עינה, יום, יומיים, שלושה ימים, ארבעה ימים, והוא אומר יום אחד, אחרי שהם למדו, הוא אומר, הבחור הזה אומר לרב, הרב, אני רוצה, אני נותן אמון ברב, אני מספר לרב, יש לי משהו שמאוד מציק לי. אומר לו מה? אומר לו הרב, אני לא יודע אם יש לי תקנה. ואז הוא אומר לו, הרב זוכר שביום זה וזה אני נעדרתי שלושה ימים לא הייתי. אומר לו, כן, זה מאוד, מאוד היית חסר לי מהישיבה. אומר, והרב זוכר שאני אמרתי לרב שאני שלושה ימים הייתי חולה. כן. אומר הרב, אני ממש, אני לא יודע, אני שיקרתי על הרב. ואז הוא סיפר לו מה הוא עשה. אמר לרב, איך אני אוכל את זה? אני שיקרתי על הרב. מה, הרב, הרב יראה מה כתוב פה על מי שמשקר? מה אני עושה? ואז הוא אומר, אתם רואים, קיבלתי אותו כפרי בשל. אז דיברתי איתו, אמרתי לו שיש תשובה גם, שער התשובה, כי שמו כן, שמי שרוצה לחזור בתשובה, יחזור בתשובה. אומר, תראה, כמה הוא הרוויח. הוא לימד אותו, כמה מגונה מידת השקר, כמה זה לא טוב, כמה אתה צריך להתרחק מזה. זה לחלל את הדיבור, לא יחל דברו. כתוב, חפץ חיים אומר, בהמשך הפרשה כתוב שאת בלעם בן בעור הרגו בחרב. קודם כל כתוב שהקדוש ברוך הוא אמר למשה, נקום נקמת בני ישראל מעת המדיינים, אחר תאסף על עמך. קודם כל, שלח אותם, תנקום בהם, אחרי זה תאסף. מה זה קשור אחד עם השני? למה זה תלוי אחד בשני? אז יש פירוש יפה. למה משה רבנו נענש? כתוב שהקדוש ברוך הוא אמר, יען לא האמנתם בי להקדישני לעיני בני ישראל, לכן לא תביאו את הקהל הזה. הקדוש ברוך הוא אמר, ודיברתם אל הסלע, תדברו. ומשה לא דיבר, משה היכה בסלע על ההכאה הזאת. הקדוש ברוך הוא אמר, לא תביאו את הקהל. מה החטא? זה נקרא, עבר על מצוות עשה. הקדוש ברוך הוא אמר לך, ודיברתם. ואתה לא דיברת, אתה הקטע. זה נקרא, עבר על מצוות עשה. בקטלוג של המצוות, יש מצוות עשה ויש מצוות לא תעשה. מה עשיתי? עברתי על מצוות עשה. זאת אומרת, ביטלתי את המצוות עשה. מה העונש של מי שמבטל מצוות עשה? הגמרא אומרת במסכת מנחות, שמלאך אחד פגש את רב קטינה, שהוא עם בגד ארבע כנפות בלי ציצית. רצה להעניש אותו. אמר לו, למה אתם מענישים על מצוות עשה? כאילו יש רשות להעניש על מצוות עשה? אמר לו, בעידן ריתחה, בזמן שיש כעס בעולם, אז מי שמבטל מצוות עשה, מענישים אותו. משה רבנו ביטל מצוות עשה. אבל אמירות עשה. אמר לו, דיבר, תדבר, זה מצוות עשה. כן? סיום. תבטל, הוא ביטל את זה. אני, הקדוש ברוך הוא אמר לו, תדבר, והוא לא דיבר. אז הוא ביטל את המצוות עשה. לא, אמירה זה לא עשייה. אם משה היה מדבר, אז משה היה מקיים את המצוות עשה. משה לא דיבר, אז משה ביטל מצוות עשה. לא. עכשיו, זה נקרא, שהוא לא אמר, זה נקרא ביטל מצוות עשה. עכשיו, משה, כשיש כעס בעולם, אז הקדוש ברוך הוא יכול להעניש אותו על זה שהוא ביטל את המצוות עשה. מתי יש כעס? יש כל יום, הקדוש, ואל זועם בכל יום, כך כתוב. במדרש כתוב שמזמן שבלעם רצה לקלל את עם ישראל, ועד הזמן שבלעם מת, הקדוש ברוך הוא לא כעס. מתי הם הרגו את בלעם? במלחמת מדיין. אז הקדוש ברוך הוא אומר למשה, נקום נקמת בני ישראל מאת המדיינים, ושם אתה גם תהרוג את בלעם. אחרי שתהרוג את בלעם, אז יחזור הזמן שיהיה אל זועם בכל יום. אז יהיה כעס, יהיה חרונף, אז יהיה גם אפשר להעניש אותך. ואחר תאסף אל עמך, אז יהיה אפשר גם לקבל את העונש על ביטול מצוות עשה. אומר החפץ חיים על רשי שם, שם כתוב את בלעם בן בעור הרגו בחרב. הם הרגו בחרב, רשי מביא, הוא בא עליהם בפה, אז גם הם הרגו אותו בחרב, הוא בא בפה. הפה זה האומנות שלנו, של עם ישראל. אל תראי תולעת יעקב, אנחנו הכוח שלנו זה בפה. אז הם באו עליו בחרב, גם הם הרגו אותו באומנות שלו. אתם שומעים, אומר החפץ חיים, מה האומנות שלנו? האומנות שלנו זה כמו האומנות שלו. כל אומן יש לו את הכלים שלו. כמו למשל, בשבת יש מוקצה מחמת חסרון כיס. סכין של שחיטה, זה מוקצה מחמת חסרון כיס. שוחט, לא ייתן לך את הסכין שלו בשביל שתשחט בזה מלפפון או עגבנייה. למה? מה פתאום? זה מיוחד לשחיטה. סכין של מילה, הוא לא ייתן לך לחתוך עם זה כוסברה. מה? מי משוגע לעשות עם כזה? זה מיוחד. אז הוא אמר, אתה שומע, כל אומן שומר על הכלים שלו. האומנות שלנו זה הפה, אנחנו צריכים לשמור על האומנות שלנו. אל תשתמש עם האומנות שלנו לדברים אחרים. ואם אדם שומר על האומנות שלו, שומר לא לחינם, הגמרא אומרת, מה אומנותו של אדם בעולם הזה? מה האומנות?
יעשה עצמו כאילם. האומנם אלם, האומנות זה תהיה אילם. פחות תדבר, יותר תשמח. אבל אם אדם מדבר הרבה, משחרר, משחרר, כמה פעמים אדם רואה, ואדם שם לב בעצמו. חבל שאמרתי את זה. אם הייתי שותק, אז הייתי מרוויח יותר. קודם כל תשתוק. אם תשתוק, אף פעם לא תתחרט. אם תדבר, יכול להיות שתתחרט. זה כלל, גם כשבן אדם, שניים מתווכחים, שניים זה, אתה אומר, הוא לא מבין אותך. בסדר. אתה צודק, ואתה קדוש, ושמך קדוש, ואתה הכל, בסדר. אחרי זה תעיר לו, אחרי זה תדבר איתו, אחרי שיעבור קצת הפנה ילך והניחות אליו, שהוא קצת יהיה בנחת. זה כל כך, בהכל, בכל כך הרבה תחומים בן אדם צריך את זה, גם בן אדם לחברו, גם בן אדם בן איש לאשתו, גם בן אדם בבית, בכל כך הרבה סיטואציות בן אדם נקלע במצבים כאלו, תשתוק יותר, אז תרוויח יותר. ידוע על גדולי העולם, גדולי ישראל, שכל ה... בדיבור אחד שהם דיברו, אז הם היו עושים, היו ניסים ונפלאות, איך זה? זה בגלל ה... בגלל כוח הדיבור. זה הכוח של הדיבור, נזכה בעזרת השם לקדש את כוח הדיבור. אם אדם זוכה לקדש את כוח הדיבור, אז מתברך נווה, למדנו, הדיבור שלנו יפעל, הקדוש ברוך הוא ישמע את התפילות שלנו, יפרט בימים האלו, בימים של בין המצרים, אז כתוב שבין המצרים, בית המקדש חרב בגלל שנאת חינם, כולם יודעים את זה. אם בן אדם יחסוך לעצמו את הדיבור, בן אדם יראה כמה אהבת חינם הוא ירבה, כמה אהבת חינם הוא יתרבה בגללו, גם בין איש לאשתו, גם בעבודה, איפה שבן אדם נמצא, יזכה. בן איש חי כותב על הפסוק, ליברטיני אחותי חלה, ליברטיני באחת מעינייך, באחד ענק מצברונייך. אז הוא אומר, לבב, ליברטיני זה לבב תני, לבב תני אחותי חלה. אחותי חלה זה כינוי לכנסת ישראל. בואו אתם, תנו לב, במה תשימו לב? שימו לב בשני דברים. דואג האדומי, אביר הרועים אשר לשאול, היה מופלא שבסנהדרין, ואין לו חלק לעולם הבא. דואג האדומי היה הרי גדול הדור, אבל אף על פי כן לא שווה כל התורה שלו, תורתו של דואג מן השפה ולחוץ. למה? בגלל לשון הרע נתרד מן העולם. בא ואמר לשאול, אתה יודע, נוב עיר הכהנים שם עזרו לדוד, נתנו לו את החרב, הם בוגדים, מורדים במלכות. שאול הרג את נוב עיר הכהנים. כל זה בגלל הלשון הרע של דואג. בבוא דואג, ויגד לשאול, בא דוד אל בית אחימלך, דואג נתרד מן העולם בגלל לשון הרע. דבר שני, אומר רבי נשחי, תראו שבית המקדש השני חרב בגלל שנאת חינם. איך בפסוק בלשון המקרא, איך בית המקדש נקרא? כתוב צוואר, ויפול על צווארי בנימין אחיו, ויבק, צוואר, כתוב שהוא נפל על צווארו, בנימין נפל על צוואריו, בכה על בית המקדש, שיפול ושיהיה בחלקו. אז בית המקדש, בלשון המקרא, מכונה צוואר. אז אומר רבי נשחי, לבב תני אחותי חלה, לבבתיני, במה תני? באחד מעינייך, עינייך זה החכמים, עיני העדה, זה דואג, שנתרד מן העולם בגלל הלשון הרע. ודבר שני, באחד ענק מצוורונייך, באחד מבתי המקדש, הוא חרב בגלל שנאת חינם. ואם בית המקדש חרב בגלל שנאת חינם, אפשר שייבנה כשיש שנאת חינם? אפשר? לא ייתכן, ודאי שלא. זה התפקיד שמוטל עלינו. מוטל שכל אחד, מה שהוא יכול, במסגרת שהוא נמצא, להרבות אהבה ואחווה, שלום ורעות, ונזכה בעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא ינחם אותנו בנחמת ציון, במהרה בימינו, אמן. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. סיום מסכת בעזרת השם ביום שלישי.